אומרים חז"ל, משבח אני את המתים שכבר מתו, מה שלומך, אתה יודע איזה מתים אני משבח? שבחייהם כבר המיתו את כל רצונותיהם. אתם יודעים מי זה האדם הכי משוחרר בעולם והכי שמח? ששום דבר לא מסוגל להציק לו. תעשה לו ככה, תרביץ לו, תקלל אותו. שתהיה בריא, שישור אותך. הוא לא הולך אף פעם עם עצבים הביתה. אתם יודעים מה זה נקרא להיות עצבני? אני אגיד לכם. עצבני זה רותח. ראיתם פעם קומקום רותח? מלוא פינג'ן, מים. מה הוא עושה? בעבע, מה הוא עושה? מרביץ לעצמו. מי שכועס, פירושו של דבר, מרביץ לעצמו על טעויותיהם של האחרים. אבל, מה אתה עצבני? תמשיך הלאה. חבר'ה, אנחנו סובלים כל החיים שלנו ממידות רעות. כל מידה רעה זה מחלה, חולה הנפשות. מידה רעה עושה לך סבל. פגע בי, הוא אמר לי. לך לגננת. סעלה, סע דפדף. השם אמר לו, כלל. אין לי אוכל, אין לי זה, דפדף, תחיה עם מה שיש לך. אבל אתה יודע מה מצחיק, הרמב״ם אומר, האדם עובד כל חייו כדי להשיג עוד ועוד. והכי מצחיק אומר הרמב״ם, האדם יכול לאכול כל יום. כמה אדם צריך, תגידו לי אתם. אדם של, אחד שלם בשביל להתפרנס, כמה? אתה יכול לאכול כל יום חתיכת לחם, קצת מים, קצת גבינה, ביצה, זה כבר עושר, וזהו, כמה זה עולה? וכמה אנחנו רוצים? תראו בן אדם שנכנס לסופר. אל תעשה קניות שאתה רעב. זה העצה. מי שרעב קונה פי ארבע. תאכל טוב לפני שאתה עושה קניות. למה מי שרעב, אתם יודעים מה עושה? יו. תביא, תביא. כמה זה? מה יש? תביא, תביא. וירא יעקב את העגלות אשר שלח יוסף. ותחי רוח יעקב אביה. אתם יודעים, יש שיטה היום. פעם היו עושים עגלות קטנות. זה שיטת שיווק. מה הם עושים? עגלות שאתה יכול לשים את חמיך, חמדך ואת אשתך, את כל המשפחה בפנים ועוד למלא גם את העגלה. ואתה הולך עם זה, ואתה שם דברים, זה נראה כאילו לא קנית כלום. הלו, קנית פה כבר 500 שקל. לא, שרק. אח שלי, כשזה יהיה מלא, תתקשר למתווך שימכור לך את הבית. תבין, זה עגלה של 2,000-5,000 שלא יודע כמה. כל המשכורת שלך בפנים. לאן אתה הולך? אתה לא חושב. רבותיי, מי שהוא לא בן חורין, הוא לא חושב, הוא עבד. אני חייב את הממתק הזה, ואני חייב את הסברינה הזאת, סברי מרנן. הלו, אתה עבד. תדע לך שאתה עבד. רבותיי, להיות אדם מאושר זה משוחרר. אני לא משועבד לא לאוכל ולא לשתייה ולא לנשים ולא לכסף. לא זה ישבור אותי ולא זה ישבור אותי ולא זה ישבור אותי ולא... מה כן ישבור אותך? כלום. כשהוא מת, קל לו למות. אתם יודעים למה? כי הוא לא השאיר בעולם הזה כלום. אתם יודעים, היה עני אחד. היה עני אחד, לא היה לו כסף. לא היה לו שקל. הוא היה צדיק גדול. והוא היה גם ממש עני. היה מגרד את הרצפה בשביל להשיג משהו לאכול ביום. אז יום אחד נכנס לו גנב הביתה. באמצע שהוא ככה בלילה יושן, שומע את הרעש של הגנב מסתובב. אמר לו, אח שלי, שלא יהיה לך גזל זמן פשוט, אז חבל, אל תחפש פה בחושך מה שאני לא מוצא אפילו באור. סע מותק, סע, תחפש מקום אחר. זה גזל זמן שאתה פה, אתה לא תמצא פה כלום. סע! לאן אתה הולך? אני הכי כיף לי בעולם. מרבה נכסים, מרבה דאגה. כמה זה כיף להגיד את זה, וכמה כולנו לא מבינים את זה. אללה, אינשאללה, יפול עליי איזה 3 מיליון. אתה יודע, השמש תזרח אחרת, אני אומר לך. היא תזרח אחרת מחר בבוקר. 5 מיליון מספיק לך? בטח. 10? בטח. 7? בטח. 2? בטח. אתם חושבים שזה נכון? לא.